נר חמישי של חנוכה, כמיטב המסורת שלנו כל שנה ושנה. מישהו חוץ מהרב מאיה, מישהו יכול להגיד יחידה כמה שנים כבר נוהגים במנהג הזה של נר חמישי? מישהו יודע? יחידה. אל תזרוק סתם מספרים אחד. עשר. כמה שנים, מישהו יודע? עשר. משהו כמו 14. נו, יש עוד מישהו? עשר. אליעזר אלוף, כן, באמת, ניחשת בול. ניחשת או ידעת? עשר. לא, שנה לפני שקטרתי. 14 שנה בול נוהגים את המנהג הזה שכל שנה אנחנו מתאספים פה ביחד לערב הכרת הטוב, והשנה 14 השנה הזאת. האירוע הזה כמובן זה אירוע מיוחד מאוד מאוד, לפי דעתי אחד המיוחדים בשנה, לא סתם, ואני חושב שזה אחד האירועים של הקהילה שלנו, כי האירוע הזה, מה שמדברים פה ומה שמספרים פה זה ההמשך. שנוהגים דווקא בליל חמישי, לא זוכר את כל הטעמים, טעם אחד לפחות אני זוכר, ליל נר חמישי של חנוכה, צדיקים היו עושים בזה דרשה, מסיבה, סעודת הודעה, כי זה מהראש תמיד היה נוהג להגיד, אף פעם בשום צורה לא יוצא בשבת. ולכן אין שם איזושהי סעודה של מצווה מיוחדת, לא ראש חודש ולא שבת, ולכן היו נוהגים לעשות בזה סעודה מיוחדת. בזמן שאנחנו יושבים פה בלילה של הוקרה לצדיק, אני עכשיו חזרתי מהציון הקדוש ולראות איך מוהראש ממשיך בדרך שלו, בייחודיות שלו, במיוחדיות שלו, איך עדיין רואים בכל פרט הכי קטן את מוהראש הקדוש, כמו שבחיים הפרטיים שלנו לא היה פרט שהוא לא היה מתעניין. מי שזוכר בתור זוג צעיר, וכמה שזה היה יותר מאוחר, זה היה יותר מיוחד. מיד אחרי הדרשה בשבת, היא הייתה נגמרת יחסית מוקדם, לא היו מעריכים יותר מדי. מוהראש היה קורא לזוגות צעירים אליו לחדר, נו, יושבים ביחד, מדברים, מוהראש משקיע בהם זמן, גם כשהרבצים הייתה פה זה גם היה קורה. לפעמים הוא גם היה מכניס אותה לחדר, להראות לה את הבחור שהיה לומד בישיבה. נו, את רואה? הנה הוא פה, היינו מתחתן, ברוך השם. הרבצים הייתה לפעמים משתתפת גם. כל פרט ופרט מראש היה משתתף לנו בחיים, והכל הוא היה אומר תמיד, הוא היה אומר לנו אתם, לפעמים הוא היה אומר שגם אנחנו יותר מהילדים שלא באמת. השם יחזיר לנו בכפל כפליים ונמשיך את המסורת ואת המורשת שלו, בעזרת השם, עד ביאת משיח תתקנו מהראש בראשנו. באמת, ערב מיוחד מאוד. שבאמת משנה לשנה ככה מאחד במשך השנה, כל אחד מתפלל במקום אחר, נמצא במקום אחר, לא מפגשים ככה, אבל פעם בשנה רואים את כל הפרצופים בחזרה, יושבים ביחד, מתחזקים ביחד, נזכרים ביחד, שזה באמת, כמו שאמרנו קודם הרב עמוס, הדבר הכי חשוב בשביל הדורות הבאים. ראיתי היום פירוש יפה בשם השלה הקדוש. השלה הקדוש אומר, למה נותנים דמי חנוכה בחנוכה? כן? כתוב, הפוסקים, מנהג לתת צדקה בחנוכה. מה הקשר של צדקה לחנוכה? יש לזה הרבה טעמים. השלה הקדוש אומר, ככה בדרך דרש, אומר, בדרך כלל אנשים שנותנים צדקה, נותנים את זה למי? לעניים, למי שחסר לו. אבל לתלמידי חכמים, לא כולם רוצים לתת, הם מוכנים לתת למשפחה שאין לה, אפילו כן היום, אפילו אנשים רחוקים מתורה ומצוות, שומעים בן אדם אין לו כסף אוכל בבית, אז נותנים, אבל אתה אומר לו, תן צדקה לכל אלה, בחורי ישיבה, אנשים ידעו ש... אומר השלה, מגיע חנוכה, מה קורה בחנוכה? כתוב, הרגיל בנר, יהיו בנים תלמידי חכמים. זאת אומרת, חנוכה זה סגולה לבני תלמידי
הקדוש, כל השנה בן אדם אומר לעצמו, אני אתן צדקה לעניים, למה? מי יודע מה יהיה איתי עם הילדים שלי יום אחד? גם לנו לא יהיה. אם אני אתן עכשיו, אז אחר כך יחזירו גם לי. אז אני אתן כדי שגם אני, אם אני אצטרך, אני אקבל. אבל תלמידי חכמים, זה לא העניין שלי, הם שיסתדרו, אני לא קשור אליהם. מגיע חנוכה, אבל אומרים לו, אתה יודע, אם תהיה, תדליק נרות, הילדים שלך יהיו תלמידי חכמים. אז הוא אומר, אז כדאי לתמוך בתלמידי חכמים, כי גם הילדים שלי אולי יום אחד יהיו. אז פעם בשנה הוא נזכר בזה, אז הוא נותן. אז לכן דמי חנוכה אומר, יש לנו נותנים לתלמידי חכמים. שאר השנה, בן אדם לא חושב על זה. אז מה שאנחנו לומדים מזה, זה כשבן אדם ככה נזכר, כן, יושבים, נזכרים בצדיק, זה בעצם אנחנו נזכרים בו למען הדורות הבאים. למען הדורות הבאים שלנו, שאנחנו נמשיך להם את מה שכולנו, כל אחד ואחד זכה, לראות ולהרגיש. ובאמת, עוד דבר קטן שראיתי, הרי כתוב על הניסים, אנחנו אומרים בתפילה כל יום, בתפילה ברכת המזון, אומרים, ואתה עברת לבית צרתם, וכולי וכולי, מסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, רשעים ביד צדיקים, טמאים ביד טהורים, וזדים ביד עוסקי תורתך. אז יש שאלה ידועה, יש כמה שאלות ידועות בחנוכה, כן? כמו קושיית בית יוסף, אז יש שאלה ידועה, מה הנס, מילא רבים ביד מעטים, זה נס, גיבורים ביד חלשים, זה נס, אבל רשעים ביד צדיקים, טמאים ביד טהורים, מה הרבותא פה? וכי הטמאים הם יותר חזקים מהטהורים? מה הקשר? גיבורים ביד חלשים, זה נס, אבל טמאים ביד טהורים, זה די ביד עוסקי תורתך, מה הנס פה? אז יש על זה גם כן הרבה דרשות ופירושים. אבל מה שראיתי היום, זה מביא את זה בספר והגדת, הרב גלינסקי, אומר ככה, מעניין, דווקא מיליטאי, אבל פירוש שמתאים לנו. כן, חמיב היה ברסלב, והיה לו כיסים חב"ד, אז הוא אומר ככה, הוא אומר, הרי מי היה שם? היה שם מתתיהו וחמש ילדים, הם התחילו את המרד, למה? באמת, לשם שמיים, הכל היה, הם רצו את הקדוש ברוך הוא. אחר כך, הרי המלחמה הזאת היא תכלס לקחה כמה שנים, מהרגע של המרד עד שהגיעו לבית המקדש, זה 3 שנים עבר, עד שהגיע נס החנוכה עם פך השמן. אז הוא אומר, בהתחלה היה 5-6 אנשים. בסוף, כשהגיעו לניצחון, היה להם כבר צבא של 3,000. זה עדיין מעט מול המיליונים של היוונים, אבל הם היו 3,000. מי היה כל השאר? יהודים שהצטרפו. שמעו שהם מנצחים, אז התחילו להצטרף עוד יהודים. עכשיו, היהודים האלה החדשים, לא כולם היו צדיקים, חלקם גם היו מתייוונים שיכולים לחזור בתשובה. אז הוא אומר, מילא שניצחו מתתיהו והבנים שלו, טוב, הקדוש ברוך הוא עשה להם ניסים, היו צדיקים. אבל מה עם כל שאר האלפי חיילים היהודים אחרי זה שהיו במלחמה, שהם, יכול להיות שהיו גם רשעים לפני זה, מה היה הזכות שלהם, מה הזכות שלהם לנצח? על זה אנחנו אומרים, רשעים ביד צדיקים. ברגע שהם היו בהנהגתו של מתתיהו, כולם נחשבים צדיקים. זה הרבותא פה. טמאים ביד טהורים, ברגע שאותם אנשים יהודים, שלמרות שיכול להיות שהיו לפני זה לא בסדר, ולא, והיו יוונים בעצמם, ברגע שהם היו בהנהגתו של מתתיהו ובניו, אז כולם נחשבים צדיקים, כולם טהורים, כולם עוסקי תורתך. הוא אומר שם, ברגע שאתה מחובר לצדיק, אז אתה הופך להיות צדיק בעצמך, כבר יש לך קשר לצדיק, קשר לתורה, אפילו שאתה רחוק עדיין. כמובן, הצדיק לאט לאט מקרב אותך. אז ברוך השם, כולנו צריכים להיות אצל מהראש. בן ברוך יעזור, שנזכה, כולנו ביחד להתחזק ולהישאר מאוחדים. אני הגעתי לאמריקה, בראש חודש אלול, עם עוד 2 בחורים, מהראש, מהראש ואליעזר אלאלוף. יצאנו מהארץ בלילה, טיסה ביחד עם מהראש. במשך הטיסה מראש הלך כמה פעמים את הללי לראות אם הכל בסדר, יש לכם לאכול, יש לכם לישון, הכל בסדר. מי שיודע שטסים ממלאים טופס, לא יודע בדיוק מה זה, מכס או משהו, הללי מילא לנו, וירדנו מהטיסה, מראש בגלל שהוא בביזנס קלאס עובר מהר מאוד, אבל מה קורה לנו תור ארוך. כשהגענו למכס, אז הגשנו לגוי קושי את הדפים, 2 דפים, שלי ושל אח שלי ליזה. והללי הלך במקום אחר, והבחור השלישי, בן ציון שקוש, גם הלך במקום אחר.
ואז הגוי הקושי מתחיל לשאול שאלות באנגלית, ואני לא יודע כלום באנגלית. אני אומר לו מילה אחת, טור, טור, רק טור. והוא שואל עוד שאלה ועוד שאלה, ואני אומר לו טור. והוא מתחיל להתעצבן וקורא לכל מיני אנשים, שואל שאלות. אחד השאלות שהוא שאל זה, מתי יש טיסה חזור לארץ? ועלה לי גם נושא, גם טור, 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 וזה לא הולך. ואז הוא לקח דף אחד וקרא אותו, אחד הדפים, היה שתי דפים, שני ושל אליעזר הוא קרא אותו. תוך כדי ההתקהלות אני רואה שמישהו עומד, עומדים, זה, וממול יש זכוכית, ומראש עומד, מסתכל עם מקל כסף, מסתכל עלינו. ומראש מסתכל עוד ועוד ועוד, ואתה עם המצב שם מסתבך, אחד הדפים כבר נקרא, והוא בירר מתי טיסה חזור, להחזיר אותנו חזרה לארץ. פתאום הראש הגיע, נכנס, מתחיל לדבר עם הקושי, והוא אומר לו באנגלית, ככה עלה לי, אומר, שהוא כבר 50 שנה תושב ארצות הברית, והם הנכדים שלו, התלמידים שלו, הם באו לחגים להיות איתי, ומיד אחרי החגים הם יחזרו. הוא הבין את זה, חתם על דף אחד והמשיך. ואז מורה שואל איפה הדף השני? הוא אומר, הוא נקרא. הוא שואל, וואו, מה עושים? מורה מוציא עט וכותב על זה כפול שתיים, על השם של אחד. מה זה כפול שתיים? כפול שתיים. ממשיכים, מביאים את זה לזה, כפול שתיים, תאומים. בסדר? אור השם, הכל עבר. אז היא שואלת אותנו, יש אוכל? אמרו לנו, ראש מנה, לא, אין שום אוכל. ועלה לי הולך עם שקיות קרונפלקס, לארץ, של תלמה, הוא היה חשוב שם תלמה וזה. קרונפלקס של הארץ, טוב. אין אוכל, שום אוכל. נסים, אמריקה, מגיעים לישיבה לתפילת שחרית, שעה שבע, כל הבחורים עומדים בחוץ, מקבלים את מראש, מראש עולה, איפה המיטות? כן, כאן הכי טוב לישון, בחדר הארוך, מי שמכיר. וזה היה הסיפור. פעם האחרונה שזכיתי לשמוע את הקול של מראש היה בי"ג שבט תשע"ה. כל הבחורים יצאו לצדוקה בערב והטלפון מצלצל, הלכתי לענות ואז אני שומע מי זה, מראש ככה היה מתחיל, מי זה? אמרתי למראש נחמן סלב. מראש מולי, אתה יודע את המספר של נחמן סלמנוביץ'? אמרתי למראש לא, אני לא יודע את המספר. מראש מולי, אתה יודע, יש בחור שכן יודע? אמרתי למראש כן, יש פה איזה בחור. אני רוצה לומר לו, תגיד, שיתקשר אליו, יבקש ממנו, שיגיע אליי עכשיו ויגיד לבן שלי, רב נחמן, שיעלה אותו למעלה, לקומה שלי, איפה שחדר שינה, אני צריך לדבר איתו, כמה שיותר מהר. ככה הסתיים השיחה. חנוכה שמח. ולא חג שמח. חנוכה שמח. כן? מי שמסתובב ברחוב, מי שזה, זה לא חג שמח, זה חנוכה שמח. נר חמישי, היורצייט של רבי אברהם ורב נחמן. היורצייט. בעל מחבר, מי יודע בעל מחבר, איזה בעל מחבר, איזה ספר, מורש כותב. בעל מחבר, מי רב נקודי. זה ככה מורש שמדבר על רבי אברהם ורב נחמן, בעל מחבר, מי רב נקודי. שעומד שפת הנחל, אז בכרך הראשון מוזכר הרבה מאוד את הביאור הלקוטי. ראש קורא לו איש האלוקים. טוב. אני יושב בבית התפשיר ואני רואה את הסרטים של מורוש ואני שומע את הניגונים. חליבה, שמעת את הניגונים שמורוש מגיע לשדה תעופה? עם הכינור, עם הגיטרה, עם הזה, ואני אומר, ריבונו של עולם, אני שומע את הניגונים. מתי זה היה? לפני שבועיים, שלוש, לפני ארבע שבועות, לפני... מתי זה? אני הייתי שם בשדה תעופה. מתי זה? אני זוכר את הניגון הזה, את הגיטרה, אני זוכר את זה, את הכינור הזה, אני זוכר.
בעבר, תשמ"ז, תשפ"א, כמה שנים זה? עבר 33 שנים. ואני רואה את הסרט של מורו שיושב שם עם הזקן השחור. כן, רוב, אני לא חושב שאף אחד מכיר את החדר הזה כמו שהוא נראה, המורה שיושב שם הספסל, שזה בעצם, זה היה, אפילו הוותיקים פה, אפילו הוותיקים שלמדו בבניין הישן, שלמדו את הבניין הישן, אבל הם לא ראו את החדר כמו שהוא נראה, כי מורו שפך את החדר הזה לחדר לימוד שלו, לחדר העבודה שלו, כן? אשר סיפר על הזמזום שם, איך שפותחים את החדר שם, את האינטרקום. אבל כשאני הייתי בישיבה, בשש שנים שאני הייתי בישיבה, זה אותו עדיין לא היה חדר של מורוש. זה היה החדר של ה... טישים, החדר של מלאב מלכה והחדר של שבת, מוצא שבת וראש חודש ויום עד הפגרה שהיינו עושים בחדר הזה. ואני שומע את הדיבורים ואני רואה שם איזה בחור שרואים רק את הגב שלו, רואים את מורוש, הוא יושב מול מורוש, רואים את הגב שלו ואת הכובע שלו, ואני אומר, ריבונו של עולם, תשמ"ד, כן? 36 שנים. וזה לא, זה לפני שבועיים, לפני חודש, חודשיים, מתי זה היה? שמורוש מדבר שם דיבורים, תיקח לאש, דיבורים נפלאים, נוראים, אותם דיבורים, מוישה, מוישה. אותו מורוש לפני 40 שנה, אותו מורוש לפני 10 שנים, אותו מורוש, אותו דיבורי אמונה, אותו דיבורי התחזקות. אספר סיפור קטן, כן, אספר סיפור קטן מה... אני קורא לזה שבע שנות השובע. אני בתור בחור הייתי אצל מורוש שש שנים רצופות, ואחרי החתונה, מיד אחרי החתונה, חצי שנה אחרי החתונה, אני ואשתי נסענו עוד שנה, כן, לגמור את ההשתלמות ולגמור את מה שצריך, כן, שיישאר אחרי זה לשנים רבות אחרי זה, כן, צריכים להכניס באוצרות בשבע שנים, כמו שיש לנו פרשת שבוע, שישאר לנו לשנות הרב, כן? ואז אני, היה לי תפקיד ככה, קדוש ברוך הוא סיבב סיבות, שאני הייתי הממונה על שליחת קופסאות לארץ ישראל ולכל מיני מקומות בעולם. זה היה הנקודה שלי, אני הייתי אוסף כמה פעמים בשבוע צדוקה, ומורוש היה אומר לי, תשלח שתי קופסאות אשר בנחל ושתי קופסאות מקור השמחה למנצ'סטר, כן, לאלי מלך זילבגר, תשלח לו את הקופסאות האלה. אני הייתי מביא מהתואר שק גדול ענק, בתוך השק הזה היו שמים בתוך זה את הקופסה, שם 18 קילו קופסה כבדה, ושמים 2-3 פתקים עם הכתובת שם בשק, הולכים לתואר ושולחים את זה למנצ'סטר, ושולחים את זה לצפת, רחוב צה"ל, בצפת, כן, ארז, שולחים לארז, כן, ולאשדוד, דניאל עמר וכל מיני מקומות. ואז
בהתמחה, המורה שאמר לי לשלוח, ואין לי בהתמחה משלושת קופסאות, ואני צריך 40 דולר ואין לי. אני צריך 40 דולר ואין לי. והיום אני לא יוצא להפצה, אבל מחר אני צריך לשלוח את הפקלח, את השתי קופסאות האלו, ואני צריך 40 דולר. ואין לי. אני לא עכשיו יוצא לא ל-13 ולא ל-16 ולא ל-45 ולא ל-50. בונו של עולם, אני צריך 40 דולר. צריך לשלוח ספרים לרחוב צהל, למנצ'סטר. בונו של עולם, אני צריך 40 דולר. נכנס פסח שפירה, כן, אבא של השפירה של פה, פסח שפירה, אתה לא יודע, 35 שנה לא רואים אותו, אה? בני ברק, אז הוא היה בהיכל הקודש. חוזר מהפצה, לא יודע מי גילה לו, מי אמר לו, מי זה. אני רוצה להיות שותף בשליחת הקופסאות, קח 50 דולר לשלוח קופסאות. יפה. ככה, איך? קדוש ברוך הוא ככה נותן נשיקה, ככה כמו שצריך. ואני קצת מתרגש מהנשיקה הזאת, ואחרי שעה, שעתיים אני רואה כמו ראש, ככה, כמו עם זקן שחור, ככה. אני רואה כמו ראש. ו... כן, זה החדר שם, זה החדר לימוד, זה החדר לימוד לפני שזה היה חדר לימוד, כן? אז... מורוש, התפללתי להשם שישלח לי 40 דולר. אני התפללתי, ופתאום בא איזה מישהו ונותן לי 50 דולר. אני לא מורה שווה, מה אתה רוצה? פשיטה, לא התפללת, זה הרי ככה זה עובד, זה פשיטה. זה הרי דבר הכי פשוט שבעולם, מתפללים לקדוש ברוך הוא, בוכים לקדוש ברוך הוא, מתפללים, מדברים עם הקדוש ברוך הוא, ורואים ישועות, ואם לא רואים ישועות, גם רואים ישועות. אז מה אתה רוצה, מויש? מה... מראש, אני לא כל כך רגיל לדברים האלו. אני בחור פשוט, אני לא רגיל שזה הולך ככה. מראש אומר, תתרגל! ככה זה הולך! בדיוק ככה! מתפללים לקודש ברוך הוא, מבקשים את הקודש ברוך הוא, ומקבלים. זה דבר פשוט ותתרגל. בואו, כולנו ביחד, נתחזק ביחד. בואו נתרגל לדבר הכי פשוט שבעולם. דבר שמראש כל כך הכניס בנו את זה. יומם ולילה, בחורים ואברכים, ואבות וסבות. להתפלל ולחטוף נקודות טובות. והכרת הטוב וכל הדברים הטובים, השם יזכינו הדבר כמת שמו, חנוכה שמח לכולם.